אני לא מבינה מה שקרה לי. אוי, לא. אני עובדת עכשיו. אני לא יכולה. אבל אני יכולה. עוד מעט. אולי. נכון, אני עוד מעט עושה ניתוח. יאללה, מה יש לך ביד? נשבר לי ליד. ליבי, הכל בסדר ביד שלך? תראי לי. יאללה, במצב הכי טוב בעולם. תראי להם, ביי ביי. תראי להם. בואו תראו אותי. זה טוב. בידים לשמוע את זה. זה יותר טוב שזה זה, כן? זה כלום היה יש הבעיה. תביא. טוב. אני לא סיימתי, אבל אני לא. אוקיי. וואי, זה מתחיל להיות יותר טוב. וואי, תודה. בבקשה. ליבי, אבל לא מגיע לה. אני נשארת ככה לכל החיים. ביי. אני צריך $1,000,000, מיליון אלף. כן, באמת. טוב. תראי, חרם. זה מלכת הפיתה, לא תעשה לי. אני לא רוצה $1,000,000,000. זה מלכת הפיתה. טוב. אוקיי, טוב. גם אני רופאה. טוב, הנה. סיימתי. תביא. תתיק. זה כבד ברמות. וואי, כמה כסף אני עושה ביפים עם ניתוח. בעיניי. שמתי את הניתוח עליו. אני לא מאמינה. אני לא רואה טוב את האנסה, נראה לי שעוד יום. אני רואה טוב. כל החדר שלי זה פאקינג משקפיים. זה כל החדר משקפיים. שבוע אותם. זה נעיף לסון. גויים 400. לא הייתי רואה טוב על מוכר. שלא ישתנה.